בשיעור הזה תלמדי איך לעשות הכנה נכונה של הציפורן הטבעית לקראת בנייה בשיטת הקוויק פורמס. מה שיקרה אם אנחנו לא נעשה הכנה נכונה זה או שהחומר פשוט לא יחזיק ואחרי יום יומיים הבנייה תיפול ולא תצליח להיצמד לציפורן, או לחילופין שיהיה מאוד קשה להסיר את החומר בלי לגרום נזק לציפורן הטבעית בעת ההסרה. אז בעצם אחרי שאני אלמד אתכן איך לעשות הכנה נכונה, תוכלו לאפשר לחומר להיצמד לציפורן מושלם לשלושה שבועות, וגם יהיה לכן הרבה יותר קל להסיר את הבנייה ברגע שתרצו להסיר אותה. אז השלב הראשון בהכנת הציפורן זה כמובן המניקור. אני מתחילה בניתוק של האור שדבוק לציפורן, כמו שאתן יכולות לראות, יש לי לא מעט אור שדבוק לציפורן, ובעזרת המקלון עץ אני דוחפת אותו בעדינות אחורה. בשלב הזה אתן צריכות להיות מאוד עדינות ומדויקות, כי תנועה לא נכונה או הפעלת לחץ לא נכונה יכולה לגרום חלילה לפגיעה במטריקס ואז לעיוות בצמיחת הציפורן שלפעמים ולצמיתות. עכשיו אני לוקחת ראש להבה 23 ואני מתחילה בהרמה של האור, זה בעצם אחרי שניתקתי אותו עם המקלון עץ. המניקור הוא ללא ספק אחד השלבים האהובים עליי בתהליך. יש לי טכניקה ספציפית שאני עובדת בה, שזה מניקור בראש אחד בלבד ובשילוב עם מספריים, אבל כרגע אני לא אכנס לעומק לטכניקה הזאת, כי הקורס הזה מתמקד בבנייה בשיטת הטיפסים ההפוכים, ולא במניקור. אם את רוצה ללמוד לעשות מניקור כמוני וממש בקלות, אני מלמדת את זה בקורס הדיגיטלי שלי, סודות הציפורניים. אז נעשה הוקוס פוקוס וקיבלנו מניקור מושלם. שתדעו שזה לקח לי משהו כמו דקה וחצי להגיע למניקור הזה, ואין כאן איזה שהם כלים מיוחדים מעבר לראש מניקור איכותי ומספריים. הסוד הוא בעצם במהירות, בזוויות, בטכניקה, ואת זה אני מלמדת בקורס סודות הציפורניים. אז אחרי שסיימנו מניקור, אנחנו רוצות להמשיך להכין את הציפורן, לשייף את הקצה החופשי ולהשאיר אותו בצורה עגולה, וגם לחספס את הציפורן עצמה. אני לוקחת את הפצירה שלי מעל 180 של טיילור ומתחילה בשיוף של הקצה החופשי בצורה עגולה. אתן לא צריכות לקצר ממש לאפס, זה דווקא טוב אם יהיה קצת קצה חופשי, אבל גם לא להשאיר ארוך מדי כי זה פשוט מיותר. עכשיו אחרי ששייפתי את הקצה החופשי, אני רוצה לשייף גם את הציפורן עצמה ולהוריד ממנה את הברק. החספוס הזה הוא הכרחי למניעה של התרוממות של החומר. אז אחרי שסיימתי לשייף בעדינות את כל הציפורן, ככה זה נראה. עכשיו מה שאני צריכה לעשות זה לקחת פד ללא סיבים, ספוג באלכוהול 70% ולנקות היטב את הציפורן משאריות האבק. אחרי שסיימתם לנגב ולהוריד את כל שאריות האבק, תיתנו לציפורן להתייבש באוויר עד שהאלכוהול מתאדה לגמרי. קחו לכן רגע להסתכל על המניקור המושלם, על הציפורן המושלמת, באמת כשעושים את זה נכון כל כך קל להגיע לזה. נמשיך בהכנת הציפורן. ניקח נייל פרשר, שזה חומר שמאזן את רמת החומציות של הציפורן ומאזן את רמת השומניות שלה. עכשיו אנחנו מפזרות את הנייל פרשר על כל הציפורן, הוא מתייבש באוויר, אין צורך להכניס אותו למכונה, ואם נסתכל ככה אחרי שאנחנו את הנייל פרשר ונחכה כמה שניות, אפשר לראות איך הוא מתאדה לבד מהציפורן ומשאיר אותה יבשה. אחרי שהנייל פרשר התאדה, ניקח את הפריימר, פריימר לא חומצתי, ובעצם נסחוט את המברשת ונמרח שכבה דקה של הפריימר על הציפורן. אפשר לראות שהחומרים האלה נראים דומה במראה החיצוני שלהם, אבל מתנהגים אחרת לגמרי על הציפורן, את זה אתם תבינו ברגע שכבר תמרחו אותן. החומר הבא שתצטרכי, והוא חובה בתהליך, אין אפשרות לוותר עליו, זה הבסיס האלסטי של טיילור. מה שיקרה אם אנחנו לא נמרח שכבה של הבסיס האלסטי בשלב הזה, הבנייה שנעשה פשוט תיפול אחרי יום, יומיים, או לפעמים אפילו אחרי כמה שעות. מתחת לחומר של בנייה, שהוא חומר קשיח, תמיד כדאי למרוח שכבה של בסיס שהוא גמיש יותר, בשביל לאפשר את ההיצמדות לציפורן הטבעית. אז אני מורחת שכבה דקה של הבסיס האלסטי על כל הציפורן. מה שאני מקפידה זה קודם כל לא להעמיס בחומר מיותר, אני רוצה שהשכבה הזאת תהיה דקה, אנחנו לא עושות כאן איזה מבנה אנטומי או משהו כזה. כמו שאתם רואות, הבסיס מגיע עם מברשת סיליקון איכותית שמאפשרת גם הצמדות לקוטיקולה ולצדדים. שימו לב שאתן לא מפספסות את הצדדים, בעצם אזור שאנחנו לא נמרח עליו בייס זה אזור שעלולה להיות בו התרוממות של הבנייה בהמשך. אחרי שמרחתי את האמצע והצדדים, אני מתקרבת לאזור הקוטיקולה, ממש קל לי לעשות את זה כי המניקור שלי נקי ומדויק, אין לי שוונצים לבנים מסביב או חוסר אחידות מסביב באור שמפריעים לי במריחה. אם את עדיין לא שולטת בתהליך של המניקור וכן נשארים לך שוונצים וכן את לא מצליחה לגזור את כל האור בצורה אחידה, התעלות שלך לא נפתחות כמו שצריך ואת רואה שאת גם לפעמים פוצעת את הלקוחות שלך, אז מאוד כדאי לעצור רגע, לקחת צעד אחד אחורה וללמוד איך לעשות מניקור מושלם בקורס הדיגיטלי שלי סודות הציפורניים. בשיטה של הטיפסים ההפוכים אנחנו הולכות להניח את הטיפסים, את תראי את זה בפרקים הבאים, קרוב לאור, ואם המניקור לא מושלם זה פשוט לא יעבוד לך וזה יהיה די מתסכל. ברגע שסיימת למרוח את הבסיס האלסטי, רק אל תשכחי לייבש אותו במשך 60 שניות במנורת הייבוש, לא להשאיר אותו רטוב. בשיעור הבא אנחנו נלמד איך להתאים את הטיפס לציפורן ואיך לעשות בחירה נכונה של גודל הטיפס.